בפרקים הקודמים. אני רוצה להגיד לך שאני לא ממש אהבתי אותך כי אני יודעת שהיה זו שפרצה לי להודות חיים. אני אפתח אם אתם כבר רוצים. יאגו. נו, את אוהבת אותו? מאוד, זה החבר שלי. באמת? לא ידעתי. לא נפל עליי ברגע דומיננטי. אני חושבת שכדאי שנלך אולי. כן. הבגד. כן. שכחתי, אני אחזור את הבגד. שנייה אחת, אוקיי? שנייה אחת, אוקיי? חכו בנים. פסי. תמסרי לי. מה, תמסרי לי. תודה רבה. רגע, איך אני שמה את זה? לעזור לך? רק תשים את החולצה הטובה. אוקיי, אז שנייה נקים את הנעליים, אוקיי? יאללה, נלך. כן, אהבתי, אבל רגע, רוצה להגיד ביי ביי לך. תגיד, מה היה אבל? יאללה ביי אח שלו. ביי. מה קרה? מה תדיק? טוב, סיימתי. לא כלום. ביי. תמיד גונבים לנו את הפוקוס. טוב יאללה, ביי מה, שמחתי להכיר, אולי ניפגש עוד בעתיד. טוב, ביי. טוב, אני אשים תעזור לי. 3. אוח! אגב, בסדר? נדמה משהו קצת זקים. הבלי קצת אגב. אגב שלי כבר היה. אני כאילו זקן. ממש לא זקן. קודם אפשר. רגע. ביי. ביי. אז אוקיי, אני כבר אחזק את זה. ברור, לך יש יותר. מה אתה תמיד נוגע וקונים לי את הפוקוס ליד הבחור שלי? סליחה? טוב, אני צריכה כבר לנעול. שנייה. עזבי, גם אני ארים את זה לבד. אני יכול. רגע, חכו. בואו נשאר קצת ביחד, גם ככה זה רגע האחרון שלנו. אבל אני צריכה כבר ללכת. בבקשה. תמיד את ממהרת, אני מכיר אותך, מה שהיית ילדה. תייגו סיפר לי. תיאגו. בקיצור, אני מבין שאת חושבת על עצמך, על העתיד שלך, וזה טוב. אני? וזה טוב.
אבל את לא חושבת גם עלינו לפעמים. לא משנה. החברה שלך לא חושבת עליי, היא לא אוהבת אותי. כי היא פרצה לי להודות חיים. בגלל זה. רק רציתי קצת להכיר אותך. היית יכולה לשאול אותי בפנים ולשאול ידעתי אותי שלא שאלות. תגידי לי כלום. עזבי אותי בקיצור. אני גם לא רוצה להיות חברה שלך ולא ללכת שקרות ולא להכיר אותך. עזבי מתוקה שלי, אני אוהב את זה. לא. אם את היית פורצת לחיים אני שלי, לא- לא הייתי עושה כאן דבר. אני ובכלל לא הייתי עומדת מול הפרצוף, לא מסכימה הייתי. לך להרים את זה. אני לא אקשיב לך. לא. עכשיו אתם יכולים לצאת? רגע. חכי. אני לא מאמין שאתה נותן לבחורה שלך לסחוב את זה. יאללה, בואי. לא שמחתי להכיר אתכם בכלל. טוב, הנה, הבית שלנו בלוס אנג'לס. שמחה? כן, מאוד. טוב, אז אני אלך לקנות רהיטים, ואני אתפוס לפני שכולם יגמרו. אני אתפוס אותם. מה? אני אקנה רהיטים, נכין לנו אוכל, אני אקנה גם מקרר.